Action. תראו זה קיט שהכנתי. רוצה להשלים? הקיט הזה מתרגם. מה? קול לאור. כמו שאני מדבר, תראו. אחת, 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 שתיים, אחת, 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 אחת. רואים? מנורות פה דולקות. והמנורות פה זה לדים, כל אחד הוא לד, זה קבל, זה גם קבל, זה מיקרופון, זה נגד משתנה, זה נגד רגיל וזה בורג, וזה... טרנזיסטור. וזה טרנזיסטור, זה קוראים לו טרנזיסטור, והטרנזיסטור יש בו גם קבל וגם נגד ביחד. תראה לנו רגע את הקיט, שים אותו ככה מול המצלמה. דבר רגע. הופ, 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 הופ.